בשביל השמיץ התפילה. זה מיימר מאוד חשוב, מאוד יסודי. יש פה 49 פרקים. הפרק האחרון זה פרק ממתס. למרות שחסר קצת באמצע, בסוף חסר שם קצת, אבל גם מה שחסר, יש את זה במקום אחר. במיימר הזה מתבהרים הרבה יסודות של חסידות. בצורה מאוד ברורה. בכלל, הדרך מצליחו, בכלל ספר נחשב לספר יסוד בחסידות. בפרט לאלה שמתחילים, יש לו דרך מצליחו מיילה מאוד גדולה, השפה מאוד ברורה, ולא ארוך מדי, ולא כמו הרב רש"ב מתחיל העניין שזה מים שיילים בסוף. גם שיש מתחיל זה הכי ארוך בכל הדרך מצליחו, אבל יש פה כמה סוגיות, אפשר פה לעצור עוד סוגיה, היא מתחבר, אבל אפשר ללמוד אותה גם בפני עצמו. הדון נכתב בצורה מאוד ברורה, בניגוד לעצמך צדק בספרים האחרים של בור התורה, יש שם מאוד מאוד חושב. כל הסגנון שם עין, בעמוד אחד יש מאות עינס, וקצת הסבר, מאוד קשה להבין אותו. פה אין עינס פה, מאוד ברורים, מוסברים, לא ארוך מדי, לא קצר מדי. יש פה דברים מאוד מאוד עיקריים, יסודיים. אז בואו נתחיל. בשורש מצד תחיל. יש מחלוקת בין הפוסקים אם הם מצטעסים מדרייסת או אם מדרבונה. מושיב בסייבר, לכן הכניסו תופלם ג' מה הביא שם המחלוקת? אז כל הראשונים מדברים בזה, אבל בעיקר רמב"ם ורמב"ן שידועים שהם חולקים בזה, נגיד בפוסקים, במוגברום, בסימי קיבוב, על טרבר. והנה הרוב מועין המצווס כמו הסמק והרשבת, וכן דבר רמב"ם בחינוך שם, הלי, והתפילה בכל יום, והניסח התפילה מצווה מדרבונה. אך מדרייסה, המצווה שיספל לרודה ויבקש בעיס מניתים, אשר יסתלו דור מן הדבורם, כמו בסורה כיוצר, עוד אם יצטעסים מדרייסה. בזמן רגיל זה לא דרייסה. אבל אם יש הסתרה, עוד יש מצווה להתפלל. שצבון השם יסבורך בזה, שיבקש עודה מזה, ממני יסבורך לבד, שישיעו על זה. יבקש משם יסבורך שישיעו על זה, זה מצווה מן התורה. אבל בדרך כלל זה לא מן התורה. כך אומרים רוב מועין המצווה. יש כאלה שאומרים שזה מדרייסה, אבל רוב מועין המצווה אומרים שזה לא דרייסה. הלבד זה שייך להתברך, או רק שיושיע אותו, או רק שהשם יושיע אותו? לא. מני יסבורך לבד, שיבקש ממני, שיושיע על זה. לא לבקש ממישהו אחר. כן. אתה מיד תראה. וזה משול שעמונה. תפילה זה משול שעמונה. אז פה מפלפלים דרייסה דרבונה, אבל עמונה זה בטוח דרייסה. יגם לכם. זה מי יגם לכם? שמיד אומר. בית שלידי זה ייידה ויובן, ששמסבורך היא לבד המנהיג הלומי. משגיח בכל פרוטה ברי יויסוף, משגיח על כל פרט ופרט, וכי לא לבדוי, היכול להושיע. אחרת מה מתפלל? מתפלל, כי מי יכול לעזור לו? רק הקדוש ברוך הוא יכול לעזור לו, אף אחד לא יכול לעזור לו. זאת אומרת, בזה שיהודי מתפלל, אז מבט את האמונה שלו. כמובן שהוא מתפלל באמת, אבל אני לא מתפלל, מבקש. ופה מדברים על כל פניגלה. אדו אז בייס,
Und aber passt es, auf die Nigle. Bekushi Zeruchov, Kassal Begashmias. אז בזה שהוא מתפלל, מבקש תרוך, פושט חסר לבגשמיאס. אז מבט אמונה, הוא מאמין שהקדוש שהוא בעל בית, צריך משהו, מתפלל. כמו שחוץ והיום מפל שמשנה את בן הדרין, במשנת כל ישראל, בעיקר החמישי, מן הידיגים ויקרים שלוי, שם הרמב"ם מעריך שאסור לבקש מישהו אחר, עושה לעשות ממוצע, אנחנו נדבר על זה בהמשך. אם יש לה בקשה, נתפלל לדעת דבר אחר. אבל מה זה, בכל תפילה שיהודים מתפלל, מבט את זה האמונה שלהם. אומנם זה דרבונן, זה דרבונן, אבל אמונה זה ודאי שזה עניין עיקרי ויסודי, וזה אמונה זה דרעי, זה לא דרבונן. יש לה אמונה. הפלפל הולך על הסגנון תפילה, זה דרבונן, אבל התוכן של התפילה, יש מכתב מאלתר ומכתב מפורסם. זה אחד מהוויכוחים הגדולים היה, אז בזמן לא תפילה מדרבונן, תפילה דרייסה, יש כאלה שטענו, שמה משקיעים כל כך זמן בתפילה, או ללמוד במקום בזמן הזה, תפילה זה דרייסה, תפילה זה דרבונן. אבל קודם כל מה שכתוב פה, למשל תפילה זה דרבונן, תפילה זה אמונה. זה ודאי שיש בזה מיילה הכי גדולה. אבל אלתר מעריך שם, יש שם ביטוי מאוד חריף, אלתר אומר שמי שאומר תפילת דרבונן לא רואי מאירס מימיים. כי אומנם הניסחים מדרבונן, אבל מהוסה ויסודה, יסוד כל התורה כאילו. ופה אני רוצה קצת לעשות הקדמה בכלל לכל העניין. אני חיכיתי עד עכשיו כי פה זה אחרי שמעתי את הרמב"ם, שזה אמונה, היא לא רק אמונה, היא הרבה יותר מזה. אתה מתבטא שם שיהודי שלא מתפלל, אז כל התורה מצווה שלו היא מצווה משום אמונה. מה כל התורה? יסוד כל התורה היא שיהודי יתחבר לקדוש ברוך הוא, זה יסוד כל התורה. לדעת את השם, להכיר גודלו ותפארתו בדאי שלמים מיישב, בבינס הלב. הוא לא רואה, לאהב את השם, לדופק בו. מתי זה נעשה? מתי יהודי מתחבר לקדוש ברוך הוא? זה נפעל בתפילה. בלימוד התורה, אדם עסוק עם השכל. במצווה, הוא עסוק עם המעשה. בכל דרכי כדאי, אתה מצליח לצאת בשמיים, אבל הוא עסוק עם גשמיאס. מתי יהודי מתחבר לקדוש ברוך הוא? בתפילה. אז תפילה זה בעצם הנשמה של כל התורה למצווה. אם יהודי לא מתפלל, בלי להיכנס עדיין לפרט הדברים. יהודי מתפלל, הוא מתחבר לקדוש ברוך הוא. אפילו בקושי רוחב, אבל הוא מתפלל. ולפני בקושי רוחב, יש פסיקת הזמרה וכל השבחים, זה יהודי מתעורר. אז הוא מתחבר לקדוש ברוך הוא. וזה משפיע אחר כך על כל היום, שכל היום גם גם. יהיה לו חייס בתורה מצוות. אם לא מתפלל, אז כל התורה מצוות שלו יבשים. הוא יוכל ללמוד תורה, הוא יוכל לקיים מצוות, אבל חסר הנשמה. כי תורה זה שכל.
מצווה זה מייסר. מתי יהודי מרגיש, מתי יהודי מתחבר לקדוש ברוך הוא? בתפילה. עוד אומרת, זה יסוד כל התורה. אז זה לא משנה פה, מה שמתפלפלים דרבונה דרעייסה, זה על עצם התפילה. על צורס התפילה, ככה, אבל המהות של התפילה, זה ודאי שזה דרעייסה, ולא סתם דרעייסה, זה היסוד של כל התורה קילה. אל תראה בכל איזה בלכית התורה, שזה חוט השדרה. בגלל זה שכתוב שתפילה דרבונה, בואי כאילו שניצלו את זה, כאילו אפשר להקל בזה. אם זה כל כך חשיבות, כי אדרבה, תורה יותר גבוהה, תורה יותר עשר. אבל תראה בתורה זה בדיוק הפוך. מצווס, יש תרי"ג מצווס. אבל תרי"ג מצווס, זה נגד תרי"ג עייבים של אדם. תרי"ג עייבים של המיילה, הם החיים דמלכה. החיים של האדם הוא לא נחשב בין עייבים. ממש מי שיגיד, תרי"ג עייבים? מה חייבים שתו גידים? מה פתאום? יש עוד אחד. מה זה עוד אחד? יש נשמה. נשמה זה עוד אחד. זה לא עוד אחד. זה הנשמה של כל הגוף. הוא לא נחשב בחשבון. אתה לא יכול להגיד, יש תרי"ג, ומישהו יגיד, לא, יש תרי"ג, יש נשמה. הנשמה זה לא עוד עבד, זה הנשמה של כל העבד. זה שתפילה לא נחשב למצווה, זה למעל יוסף, בגלל שזה הנשמה של המצווה, זה למעלה במצווה. אבל לא נחשב. המצווה זה כבר הציווי, אחר כך, זה הגוף. רמ"ח עייבים דמלכה, כך זה בזוהר, וכך זה גם בניגלה. כן, רמ"ח עייבים, כן, שתו גידם. אז זה שתפילה דרבונן, זה לא חיסון, זה המיילה, בגלל המיילה שלו. מה שמעניין לי, מי שצורך גם ניגלה, אז הוא הולך לשאול אומר אותו דבר בסימן פייטס. מסתם הוא לוקח את זה מאלתר רבי, למרות שלא מביא אותו, אבל בכל מקרה, הוא בוא לשאול את זה מאלתר. ניגלה ולא יחוסית, כותב ככה, ואומר אותו נקודה, שזה היסוד של כל התורה, תפקיד השמרה, בגלל זה לא נחשב בעין המצוות, למה יוסף? הוא אומר איתו, בכל מקרה רמב"ם רבן, אז הוא אומר את זה, בסימן פייטס. ידעתם בזה? נו, שמעתו איך שהוא ניגלה גם כאן. נו. על כפונם, תפילה זה היסוד לכל התורה קילה, הנשמה של כל התורה קילה, נותן חי בכל התורה קילה. זאת אומרת, כל הפלפולים דרייסה דרבונן זה לא משנה הרבה. גם יש מכתב בגרס הקודש, בגרס הקודש מאלתר רבי, זה כתוב בעצם גם בליקוד התורה, שם מדבר מרק בזה יותר, שכל התורה מצווס אוהל למעלה בתפילה. להסבר בזה בגלל שבתפילה יש אהבה וירא, כי בלא תחילה להקים אל הפורק הלילה, אז העיקר האהבה וירא זה בתפילה. אדם לא יכול לעמוד באמצע שלא ימד שלסי פוסקים בתמונה של אהבה וירא. הוא הורוק על מהסכת. גם במצווס, בעיקר האהבה וירא זה בעיקר בגובה בתפילה. כאילו שהתורה מצווה צריך אהבה וירא, אז מתי התורה מצווה אוהל בתפילה? או זה התורה מצווה. הוא לא מתפלל, אז זה חיסור בכל התורה קילה. כל התורה מצווה אוהל למעלה. כי הכל תורה בתפילה.